לכל אוהבות תוספות השיער, לכל אלה שצריכות תוספות שיער. החלטתי לצאת במבצע, מבצע מאוד משתלם, מבצע של 120 גרם של צמידי שיער ב-2,700 שקלים, שהמבצע הזה כולל קיט של מסכה, שמפו וסרום. הגעתי פה לחברת אלמס כדי להרגיש את השיער, להרגיש אותו ביד, לחוש אותו, והגעתי למסקנה שזה שיער מאוד איכותי. אני לא הייתי נכנס לזה אם לא הייתי מרגיש את השיער ומבין שהוא כזה איכותי. עכשיו, כל לקוחה שתגיע אליי תקבל עבודה מדויקת של הצמידי שיער, תקבל תספורת שמתאימה, ותקבל את הערכה של השמפו, סרום ומסכה במתנה, 2,700 שקלים ל-120 גרם. מבצע מאוד משתלם, שיער מאוד איכותי, ואני מחכה לכם אצלי בסטודיו, שנמצא במרכז צבר, קריית ביאליק, קומת חנויות שנייה, טלפון 050-712-1238, מחכה לראות אתכם.